מאזינים לסט של ינון יהל. קלאב 88. ועכשיו בתוך הסט של ינון יהל, קטע אקסקלוסיב בלבדי, שוב השמעת בכורה עולמית, לא ניתן למצוא אותו בשום מקום, גם לא באינטרפנט, וגם לא יהיה. בטח, כי אני כל הזמן מלרלר. וזאת חגיגת גאווה לשמה. Thank you, ינון יהל, שעשית את הדבר המיוחד הזה עבורנו. רחבת ריקודים בשידור חי ב-88 FM. התחנה המובילה. מתקלט, ינון יהל. זה היסטריה הזאת. Exclusive all over the world, only on 88 FM.
88. חיים שלי, לא זוכר מתי הפרעתי לקטע כל כך הרבה להתנגן ברדיו, אבל זה רק בגלל שזה כל כך אקסקלוסיב, אין את זה לאף אחד, חוץ מלינון ולנו. הסט הבלבדי של ינון יהל לשבוע הגאווה, חודש הגאווה, שנת הגאווה.